50 כהן גדול לביתו ללשכת פלהדרין. בשבעה ימים לפני יום הכיפורים, הכהן הגדול עוזב את ביתו ללשכת פלהדרין. פרישה זו נועדה לשמור שהוא לא יטמא מאשתו, וכך אולי ייפסל מהעבודה במקדש ביום הקדוש. כמו אהרון ובניו, בשבעת ימי המנועים הוקדשו לעבודת המשכן, עזבו את ביתם לשהות בחצר אוהל מועד. ומותקנים לו כהן אחר תחתיו, שמא יירא בו פסול. מכינים גם כן סגן, כהן גדול, שיוכל להחליף את הכהן, שמא הוא יטמע. רבי יהודה אומר, אף אישה אחרת מתקינים לו, שמא תמות אשתו, שנאמר, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ביתו זו אשתו. לדעת רבי יהודה, לא רק סגן כהן, אלא אף אישה נוספת, מכינים כמחליפה לאשתו, שמא תמות, מפני שכפרת הכהן חייבת להתחיל מהמעגל הפנימי ביותר, בינו לאשתו לכפר על ביתו. רק משם יוכל להמשיך ולכפר על אחיו הכהנים ולבסוף על כל בית ישראל. אמרו לו, אם כן, אין הדבר סוף. אמרו לו החכמים, אם כן, שנחשוש את השם התמות אשתו. אולי גם נחשוש שהמחליפה תמות והמחליפה של המחליפה, ואם כן, אין הדבר סוף. להיזהר צריך, להתכונן צריך. אבל באיזון.